עין הרע זה הרכבה של כמה דברים, שכל דבר יש בו אמת, וצריך לקחת את הכל, ולערבב את הכל, ולדעת איך לחשוב. אז אחד הדברים שעין הרע, נגרם עין הרע, איך נגרם עין הרע? מתי שאנחנו פה יושבים, אפילו לא מדברים. אבל בן אדם מרגיש מה חושבים עליו. בן אדם מרגיש מה אנשים, הדעה שלהם עליו. אז משהו בתוך עצמו נשבר, או נבנה, או נחלש, או לא יודעים מה, ואדם משנה את הדעות שלו ומשנה את ההתנהלות שלו על פי מה שהכלל חושב עליו. תתעמקו צדיקים עמוק במה שאנחנו אומרים. בן אדם נמצא פה, וכולם חושבים עליו טוב, חיובי, לאו דווקא טוב, חיובי, תמיד חכם, הוא יודע ללמוד תורה, אנחנו נותנים לו עוד כוח לעלות ולהיות עוד תמיד חכם. בן אדם יושב, תמיד חכם, ויושב בין אנשים, וחושבים איך לבזות אותו, איך להוריד אותו בתורה. אז אנחנו חוסמים אותו, ולא נותנים לו איך להתפתח, לא נותנים לו איך לגדול. כמה אנשים, תלמידי חכמים גדולים, באו לקהילה, והקהילה חסמה אותם, איך להתנהג אליהם טוב, וחסמו אותם בעבודה בכל הדברים. מה זה עין הרע? עין הרע שאני אפילו בלי לדבר רק בעין, לא אמרתי כלום בפה, עוד לא דיברתי, רק בעין, בהרגשה, באווירה, במה שאני משרה, במה שאנחנו כולנו פה, אחד כל אחד איך מתנהל עם השני, הילד הזה הוא ילד לא טוב. למה? ככה, מאז שהוא קטן פוגעים בו, הוא לא טוב, הוא לא טוב, חסמנו אותו. סגרנו אותו, לא נתנו לו צ'אנס לעלות. מה זה בן אדם שהוא עוצר את העין הרע לא להיכנס בו? זה בן אדם שהוא חי, חוסם את כל הנפש שלו, שהוא לא מושפע מכלום מבחוץ. לא שהוא לא מושפע שהוא אדם לא בריא בנפשו, שומע אני סוגר אוזניים ולא שומע כלום, לא. אדם צריך לחיות בתוך עמי אנוכי ושבת, אדם צריך לחיות בתוך היישוב, לדעת מה קורה בעולם ולחיות את העולם, אבל לדעת לבנות את הנפש שלו, זה עובר לי ליד האוזן, וזה עובר לי ליד האוזן, וזה לא נכנס. לבנות בנפש שלו, אף אחד לא יוזיז אותי ממה שאני חושב. ולכן אדם שמגיע לעיר חדשה, אז כל הבעלי מחשבות, הנה זה כך, זה כך, באים לתת את דעתם, ולהפחית אותו, או להרים אותו מה שלא מגיע לו, או לפגוע בו באווירה, דווקא בעיר חדשה. כי אתה כבר גר פה, אז כבר כולם רגילים אליך. אז אדם שבא לעיר חדשה, יש עוד סוג של עין הרע בכל המכלולים של העין הרע. איזה עין הרע? שהאווירה שאנשים יסתכלו עליו וידברו איתו ויתנו לו לעליות לתורה או לא ייתנו לו, או יושיבו אותו בבית כנסת או יתנהלו אליו, זה יכול להוריד אותו. לכן התורה הקדושה אומרת, מי שבא לעיר חדשה יאמר, אני מזרעו של יוסף. אבל מה פירוש מזרעו של יוסף? זה לא מספיק רק לומר. אלא ייקח אצבע ימין ואצבע שמאל, שמה ימין ושמאל מסוף, אחד מסמן את הרוחניות, אחד מסמן את הגשמיות, ויקשור אחד בשני. ומה יאמר כשהוא קושר אחד בשני? אני הראש, הלב, כל המידות, הכל חזק, כלום לא יכול להוריד אותי, תצחק, תאמר, לא תאמר, איך תאמר, למה תאמר, כמה תאמר, זה לא חודר בפנים. כמו שיוסף הצדיק היה במצרים, וכלום לא פגע בו, לא בנו צעדה לשור, ולא פרו, ולא בבית האסורים, ולא אף חבר, ולא אף אדם, יוסף נשאר בודד בלי חברים, הכל יתהפך ויתהפך, יוסף נשאר יוסף. ולא פגע בו לא עין הרע, אף אחד לא היה לו אומץ להגיד לו, וגם אם אמרו לו, היית 12 שנים בבית סוהר, אפילו אם אמרו לו, אתה עבד כנעני, אפילו אם אמרו לו, מה שלא אמרו לו, כלום לא השפיע עליו, הוא נשאר יוסף איכשהו. ואתה רוצה שיהיה לך כוח בעיר החדשה, שאף אחד לא יוכל להפחית אותך, לפגוע בך, תשים את שתי האצבעות, את הגוף ואת הנפש, את הראש ואת השכל, את הרוחניות והגשמיות, כל אחד יפרש את זה איך שהוא רוצה. אבל ימין ושמאל, ימין השם עושה חיל, וידך ידקה, אחד קדושה, אחד תעבוד של העולם, תקשור אותם ותאמר, אני כמו יוסף, הכל סגור אצלי, כלום לא חודר בפנים, תדבר מה שאתה רוצה, תתנהג מה שאתה רוצה, אני יודע מי אני יודע מה אני, ואני יודע איך אני מתנהל, מה שאתה רוצה תחשוב, תחשוב. לכן אומרים את זה דווקא בעיר חדשה. וזה סוג של עין הרע בלי דיבור. זה עוד סוג של עין הרע. עין הרע זה מכלול של עין הרע. זה סוג של עין הרע שאדם בא לעיר חדשה, מקטלגים אותו, פוגעים בו, מורידים אותו, משפילים אותו, הוא לא יכול למצוא שידוך טוב, יש עליו סמל, הוא כך וכך, הבן אדם הזה. הוא לא יכול לעשות עסק, הוא פעם מסכן, נפל, הוא פעם לא הצליח באיזה עסק, הוא פעם כך. כל הפעם, פעם, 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 סופרים לו את זה, ואז לא נותנים לאדם הזה להתקדם בחיים.
אז זה העין הרע.